טוב, הסיפור של המשפחה במאה שערים מתחיל בעצם איפה שאנחנו עובדים כרגע, מול הבניין שבנה הסבא של סבתא יוכבד, בערך לפני כ-140 שנה, 130 שנה, הבניין הראשון או השני שהיה במאה שערים. רב שמואל לומינר היה בין 10 חברי הוועד הראשונים של מאה שערים, הגיע כ-6-7 שנים לפני כן מחוץ לארץ, והיה גר בעיר העתיקה, עד שהעיר, המקום, העיר העתיקה התחילה להיות קצת קטנה עבור התושבים, והוחלט לצאת החוצה. לפי מה שקראתי בחוברת של איש המשפחה שולזינקר, הוא בא עם די הרבה כסף, הוא התחיל לפתח, חוץ מהבניין, הוא תמך מאוד בבנייה של בית הכנסת המרכזי במאה שערים, ישועות יעקב, ולפי מה שנאמר שם הוא גם תרם 2 ספרי תורה. לאחר מכן נבנו גם השטיבלך, ויהודה, אני חושב, הרחיב די הרבה על השטיבלך. אם אפשר לספר קצת בדיחות על הגבאים שם, אפשר, דבי? בבקשה, בטח. יש די הרבה בדיחות על הגבאים של פעם. למשל, סיפור אחד אומר שהגיע איזה תייר אמריקאי לשטיבלך, היה לו יורצייט, ניגש לגבאי. וביקש שיארגן לו איזה מניין, צריך להגיד קדיש. שואל אותו הגבאי, יש לי מניין ב-$100 ויש לי מניין ב-$200. הוא אומר לו, תן לי $100 בשביל מנחה, זה מספיק. אוסף לו 9 אנשים, נותן לו את $100, מתחיל לעבור לפני התיבה, מפסיקים אותו. רגע, מישהו יצא. מחכה, חזר, איכשהו מתחיל להתפלל, שוב מישהו יצא. הוא רואה שאי אפשר להתקדם, והוא ממהר. ניגש לגבאי ואומר לו, נם נוך אונדר דולר, ונגיב מיריין אוזגי פישטר מיני. זה מה שמסופר. אתה שמעת על זה, יהודה? שמעתי פעם, כן. שמעת, זה מה שמסופר. שמעתי פעם. כן, זה מה שמסופר. ומי שרוצה לתרגם, שיפנה או לישראלה או להדסה, או לליאורה, אולי מישהו מבין. זה רק ביידיש. כן. רק ביידיש. עוד דבר מספרים על שהיה שם איזה גבאי, כשמישהו בא אליו ואמר, יש לי יוצא, תגיד, אל מלא רחמים. אומר לו הגבאי, יש לי אל מלא רחמים ב-100 שקל, ויש לי אל מלא רחמים ב-1,000 שקל. שואל אותו, מה ההבדל? הוא אומר, 100 שקל זה אל מלא רחמים בעיניים פקוחות. 1,000 שקל בעיניים עצומות. חושב היהודי ואומר, אני אתן לך 1,000 שקל. שואל אותו את היהודי, חבר שלו, ששמע את השיחה, מה תגיד, אתה השתגעת? 1,000 שקל בשביל אל מלא רחמים אחד? אומר לו, אז הוא אומר, אל תדאג, לפני שהוא יפקח את העיניים שלו, אני כבר לא אהיה פה. זאת אומרת, זה היה כנראה מקום השטיבלך, מאוד כזה ציורי וכל זה. על כל פנים, מה שאני רוצה לומר כשאני נזכר בשטיבלך, אני גם נזכר משום מה תמיד באניקסטר. אניקסטר היה... יהושע אניקסטר. יהושע זה הבן. הבן שהיה מנצח מקהלה. יהושע. השרי. לא, אבל זה לא זה. יהושע היה שבוי, לא? הבן שלו היה שבוי. כן. במלחמת סיני וחזר. היה לו מניין שם. ומזה אני מגיע על מה שרציתי באמת להתעכב קצת על זה. מי שהיום פותח גוגל וקורא על מאה שערים, שכונה חרדית. זה מה שכתוב שם. זה לא היה תמיד כך. היו דתיים, היו מעט מאוד חרדים גם, מעט מאוד, מנטורי קרטה. והיו גם חילונים. נכון, היו גם חילונים, היו אנשי כיפות צרוגות, היו מכל המינים. מכל המינים. אם אני נזכר בישועות יעקב, יהודה הזכיר בית הכנסת,
של בעלי מלוכס, נכון. בעלי מלאכה. כן. היום הרי זה לא יכול להיות דבר כזה. היום הרי הפקיעו את המושג של עבודה מהמילון. זה הפך להיות לסוג דלת. קודם כל לומדים, זהו זה. אין יותר עובדים, אין צווארון כחול. אז היה בית כנסת בשם בעלי מלוכס, ובאמת כולם היו בעלי מלאכה. אם אנחנו חוזרים לישועות יעקב, כל מי שאני זוכר שם היה בעל מקצוע או מוכר או סוחר בתבואה או בעל מכולת או זגג, כל מיני דברים כאלה, כן. זה מה שהיה פעם. ויהודה הזכיר את אושר אספקה ואת המלכת היופי הראשונה שיצאה ממאה שערים וכו' וכו'. היו גם סופרים כמו לוי יצחוק הירושלמי, שהיה עיתונאי בעיתון דבר, אם אני לא טועה. ושחר. נכון. יעקב שחר. יעקב שחר, יעקב הסופר, שחר. שהוא חיבר את הטרילוגיה היפה על ירושלים, הוא היה שם גר עם אביו. אצל סבתא, כן. והיות והזכרת את יעקב שחר, אני רוצה, אני זוכר, שאיזה ליל שבת אחד שלחתי, אז עוד הייתי קטן מדי כי סבא עוד לא לקח אותי לבית הכנסת, אבל מי שלקחו אותי בערב שבת כשהסבא הלך, לקחו אותי נומי, דודה נומי ואיתה, דודה איתה, לקחו אותי לחדר של הדירה הקטנטונת של יעקב שחר המשורר, הסופר. החדר שלו, הדירה הקטנטונת שלו, הייתה במעלה בית הכנסת של בעלי מלאכה. נכון. שם בסמטה הקצרה. והם היו שם, אני הייתי שם, איתו, אני זוכר את הערב הזה, וכעבור שעה חזרנו הביתה לקידוש. דרך אגב, אחיו של הסופר שחר נהרג במלחמת ששת הימים. ברחוב החדשים, ברחוב הנביאים. הנביאים, נכון. נפל פגז עם היחידה שלו, הייתה להם מרגמה, ושם הם... פגיעה ישירה. פגיעה, כן, שלושתם נהרגו. לא משנה, על כל פנים, כשאנחנו מדברים על הטיפוסים בישועת יעקב, ישועת יינקב, כך קראו לזה, אני יכול לדבר על אנשים שכולם עבדו, אבל כמובן שגם היו הרבה אנשים תימונים, יהודה כבר הזכיר, כל מיני אנשים משונים כאלה, ואני יכול לומר עוד מה שמספרים, אני חושב שבסרט שלכם שעשיתם, אתם ראיתם, הראיתם את החלונות של ישועות יעקב. כן. מספרים שהיה שם גר יהודי ליד השטיבלך, שהיה כבר די מבוגר, ולא ראה כבר כל כך טוב. ולאיש הזה היה טייש. למה נזכרתי בסיפור הזה? כי יהודה דיבר הרבה מאוד על המושג בוק. ואני לא רוצה לחזור על זה, על מי זה נאמר. אבל אני נזכרתי בסיפור שהיו מספרים תמיד, היהודי הזה איבד את הטייש שלו והלך לחפש את הטייש. היות והוא לא ראה טוב, הוא התקדם לאט לאט והגיע לחלונות של ישועת יעקב. והוא ראה בעד החלון, אדם אחד עומד ונואם, דורש. אז היות והוא לא ראה טוב, הוא מהנהן בראש והוא חושב, אולי זה, הוא אמר, אבל בוא אני, להיות בטוח, אני אכנס לבית הכנסת. נכנס לבית הכנסת, רוב האנשים שם נרדמו, כרגיל בשעת דרשות. הוא נכנס, שומע את הדובר מדבר, והוא מהנהן בראש, הוא אומר, כן, אני חושב שזה התאי שלי. אחר כך הוא רוצה להיות בטוח, הוא מתקדם עוד קצת, יושב, הוא מסתכל טוב, הוא אומר, לא, זה לא יכול להיות. וככה, זה המשיך. ההוא סיים, היות וכולם ישנו, הוא ניגש אליו. ואמר, אני רואה שאתה היחיד שהתעניין מאוד בדברים שלי. מי אתה, מה הסיפור שלך? הוא אומר, פשוט מאוד, אני מחפש את התאי שלי שנעלם. היות ואני לא רואה טוב, אז באתי, חיפשתי, הגעתי לפה. הוא אומר, אבל אני ראיתי שאתה מעניין בראש, ופעם אומר לא, ופעם אומר כן. אז הוא אומר, תראה, האמת היא שאני לא רואה טוב,
ואני בהתחלה חשבתי שזה אתה איש, אבל חשבתי אחר כך הפוך, ולא הייתי בטוח, לכן הרב הדרשן שואל אותו, הבין כבר בעצם מי יש לו עסק פה, אבל הוא החליט בכל אופן להתעניין, תגיד, ולאיזה מסקנה אתה הגעת? אז הוא אומר לו, אבוק ביסטו אובר נישט מיינר. אז תרגומת של... זה קשה לתרגם, אבוק ביסטו, איך לתרגם? אתה טייש, אבל לא שלי. אבל זה רק ביידיש. מי שמבין יידיש... אני רוצה להזכיר לך, יש וייספיש. טוב. אתה רוצה לספר על וייספיש? על הבאבא עם הנעליים, עם הכוסות רוח. אני לא יודע, אבל זה לא מעניין. לא מעניין. כי אני חושבת מי זה מעניין. אוקיי, טוב. בסדר. עם הטאבינה שאתה תקעת את האצבעות שלך על האוגו. אבל זה לא חשוב, זה לא על המשפחה, זה עליי. זה אחד מהאפיונים של העשייה בבית. אוקיי, טוב. טוב, יהודה דיבר על בית סתברי. דיבר הרבה. נחזור קצת למה שאמרתי, שמאה שערים, בעצם גם אנשים רגילים מאוד. בית סתברי היה בניין עם 16 דירות. לא היה אף חרדי שם, כולם עבדו. הייתה משפחה אחת, משפחת לידר, אם אני לא טועה נכון, שהם לבשו שחורים. חנה לידר. אבל האבא עבד בבית חרושת הדר של ביסקוויטים. שהיה אז בבית וגן, היה איש עובד. זאת אומרת, כל הבניין היה מאוכלס על ידי אנשים שעבדו. איפה היום אפשר למצוא דבר כזה? שלא לדבר על ששיחקנו כדורגל, שלא לדבר על זה שתהלוכות של אחד במאי עברו ברחוב מאה שערים. גם אני זוכר את האדלוידות. האדלוידה עברה ברחוב מאה שערים. תארו לעצמכם היום אדלוידה במאה שערים. הייתכן? לאלה שלא זוכרים, לדור הצעיר, אחד במאי, בשנות המדינה הראשונות שלה, ערכה בגלל שהייתה מפאי, מפלגת פועלים, שייכת להסתדרות, או ההסתדרות שייכת למדינה, אני לא יודע מי היה שייך למי, היו עורכים תהלוכות גדולות בחג אחד במאי, שהם קראו לזה חג הפועלים הבינלאומי, עם דגל אדום. זה היה אותי, זה מאוד הרגיז, כל העניין הזה, כי זה לא היה מתאים לנו. אבל התהלוכה הזאת עברה במאה שערים, ואף אחד לא העיז להפריע לה. עברו בשקט. שלא לדבר על הזיידה, זכרונו לברכה, שהוא היה אומר לאמברום בלוי, וזה אני זוכר, אתם לא נטור הכרת, אתם מחריב הכרת. זה מה שהוא היה נוהג להגיד להם. אני עוד זוכר, הזכרת את אמרום בלוי והזיידה ביחד, בעניין של הציונות, איך שנכנסת כאן, אני זוכר שהנשיא בן צבי הגיע פעם למאה שערים, נעצר ליד החנות של הזיידה, החליף איתו כמה מילים, מילות ברכה, הזיידה ברך אותו, ופתאום הגיע איזה שקוץ אחד, שנטור הכרת, והזיידה זרק אותו משם, לכל הרוחות. זה מה שאני זוכר. דרך אגב, שקוץ זה, שקוצים זה ברבים, ביחיד זה שייגץ, לא שקוץ. שייגץ. שייגץ. ויש עוד מילה, שפעם מישהו בא למכולת של סבא, ואמר לו שאחת הבנות שלו לובשת שרוולים קצרים מדי. ואני זוכר שהוא אמר לו, אתה בשטה, איך אתה רואה דברים כאלה? איך אפשר לתרגם בשטה? אני לא יודע. זהו, על כל פנים, זה היה מאוד חופשי. סבא בעצמו היה הולך רק עם ז'קט קצר. מעולם הוא לא לבש ז'קט ארוך וכו' וכו'. עכשיו אנחנו הגענו לבית סתברי. בית סתברי היה בית מאוד מיוחד יחסית. הוא היה בניין חדיש. ורואים את זה במבנה החיצוני ובסגנון הבנייה שהוא היה בית כבר מודרני בהשוואה לבתים שהיו בתי הונגרים, בתי נייטן, שהרחבתם על זה כבר את הדיבור. דירות מרווחות. דירות יחסית, הייתה אפילו עסקה שם שאף פעם לא עבדה. כן. אבל היו, איך קוראים לזה?
הרדיאטורים היו, אבל העסקה לא עבדה. כן. לא עבדה. לא בשנה, על כל פנים, אנחנו היינו שם מאורגנים כמה ילדים, ועל הגג, זה היה מרכז החיים שלנו למעשה. בנינו בית מעץ. שלא יכולנו להיכנס, היה סגור. ניסינו להיכנס, לא? כן, רואים שניסינו. כן, נכון. אז שם בנינו בית מעץ, היינו נכנסים למטה, והרבה פעמים אני נהגתי לעמוד מעל המעקה, ולהסתכל על שייח' ג'ראח ולתכנן את הכיבוש של ירושלים העתיקה. וראו את זה הרבה מאוד, גם השייח' ג'ראח, גם חלק של העיר העתיקה, זאת אומרת יותר מצד ימין, ראו את זה מצוין. היום אני לא יודע, אני מבין שבנו שם שם. ולהשתדל, והשתדלנו גם לראות את השיירות שעולות להר הצופים, שיצאו ממחנה שנלר אחת לשבועיים. זה היה ליד שער מנדלבאום. דרך שם הם עברו. דרך שם הם עברו, והיינו עומדים הרבה מאוד ליד שער מנדלבאום, מסתכלים בקנאה איך השוטרים שלנו שעוברים. כמובן זה לא היו שוטרים, זה היו חיילים, מלבוש שוטרים, כי לפי ההסכם... ועדת שביתת הנשק. כן, ועדת שביתת הנשק, רק שוטרים יכלו לעלות לשמור על האוניברסיטה העברית בהר הצופים. על כל פנים, כשאנחנו מדברים על בית סתברי, היה שם בזמן המלחמה דבר מאוד מעניין. רוב המשפחות ברחו בזמן המלחמה ממאה שערים לאן שהם רק יכלו להסתלק. ההפגזות היו נוראיות. כל הזמן פגזים נפלו. היו כמה משפחות שנשארו, כמו המשפחה של הסבתא, ואנחנו אחר כך. בזה מאיר. כן, זהו. את הבזה. ליד המשפחה של הסבתא גרה משפחת, איך קראו לו זה? רט. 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 היות והדירה הייתה ריקה, הצבא ניחס את זה לעצמו לתקופת המלחמה. למה הוא ניחס את זה? או הפקיע את זה, אני לא יודע בדיוק מה. החלונות של הדירה הזאת השקיפו ממש על שייח' ג'ראח. על שייח' ג'ראח ועל הר הצופים. ובעיקר על הכביש שמוביל משייח' ג'ראח להר הצופים. בזמנו זה היה הר הצופים, היום זה פחות הר, אחרי כל הבנייה. אבל אז היה הר, ראו את זה. על כל פנים, למה הפקיעו את זה? החליטו להעמיד שם מקלע שקראו לו בזה. איך זה פעל? פתחו בדלת בחלון שהיה בנוי מפח כמו שפעם היו עושים, עשו חלון קטן, ואת הבזה, את הקנה ליד הפתח, והבזה עמד על שלוש רגליים, על חצובה. ואיך זה עבד? בחדר השני שוב פתחו חלון, ושם עמד המשקיף, המודיע, הצופה. הוא עמד, נדמה לי שהיה לו גם משקפת, והוא היה משקיף על הכביש. כשהיה מזהה רכב של צבא, קומנדקר או משהו, היה נותן הוראה אש. צבא ערבי. מה? כן, בערבי, ירדן. רכב ערבי שעולה על הכביש. רק רכב ערבי יכול היה לעלות שם, כן. היה נותן הוראה אש, ומהחבר'ה, שהיו שלושה, ארבעה חבר'ה שם, ירו. החבר'ה ירו מתח, ואיך שהם ירו, הם ברחו מהר למטה לקומה ראשונה. למה? הם חשבו שזיהו את מקור הירי, ואז יפציצו את הבניין. אז הם ירדו לקומה ראשונה, חיכו במדרגות, אם תוך 10 דקות, רבע שעה, לא הייתה תגובה, היו עולים עוד פעם. לא נרס הביתה. ואז אני הסתובבתי להם ככה שם, הייתי ביניהם. אני זוכר שפעם אחת הם גם נתנו לי לירות בבזה, שזו הייתה חוויה לא רגילה. מה זה לירות? כילד קטן הרי לא יכולתי לדרוך את הבזה, זה היה קשה מאוד. אבל הם דרכו, וכשאמרו, אז אני לחצתי רק על הכפתור. זהו, זו הייתה חוויה גדולה מאוד. אתה סיימת עם הר הצופים? לא.
לא, עוד לא, עם הבזע עוד לא. עוד לא, אז מאיר יסיים בזע, אחר כך אני אוסיף משהו עם הרצופים. אוקיי. עם הבזע זה סיפור מעניין. כשגרתי בקריית משה, אני רואה בבית הכנסת יהודי, שמזכיר לי מאוד מישהו שהיה בין החבר'ה בעמדה הזאת. קורה לפעמים גם אחרי 50 שנה, 40 שנה, שאנשים משתנים מאוד, או שאנשים, אתה רואה את תווי הפנים שלהם כאילו שזה היה לפני 50 שנה. אני מסתכל ואני אומר, זה אותו צוציק שכינינו, כן, באותה עמדה, ואני ניגש עליו, לא מתבייש. והתחלתי לדבר איתו, אומר, תגיד, אתה היית במלחמת השחרור במאה שערים? הוא אומר לי, כן. אתה היית בבית סתברי עם הבזע? הוא אומר לי, כן, הסתכל בתמיה, אומר, איך אתה יודע? אז אמרתי לו, אני הייתי הילד שהסתובב לכם בין הרגליים. והוא פשוט היה אמין, הוא לא האמין. אמרתי לו, אתה היית, קראנו לך צוציק, הוא אומר, זה נכון. אני בגיל 16 זייפתי את תעודת לידה שלי, ותעודת הזהות, וככה גייסו אותי להגנה. זהו, אחר כך הייתי רואה אותו בבית הכנסת. יותר מאוחר קצת ביקרתי עם המשפחה במוזיאון חיל האוויר על יד באר שבע, בחצרים על יד באר שבע. ואנחנו לוקחים גם את הנכדים, הילדים, בין המטוסים. ואני הולך לי ככה לעיתי, אם היו באיזה מטוס, אני הולך לי, אני רואה על המדרכה, לצידי הכביש, המון כלי נשק. ככה שוכבים. ואני מתקרב, ואני רואה איזה מכונת יריעה, וכתוב על זה בזע. ליד זה כתוב בזע. אני, האמת היא, מאוד התרגשתי לראות את הבזע הזאת. אבל גם התאכזבתי מאוד. בילדותי נראתה לי הבזע איזה מין כלי נשק גדול. תותח. כן, נראה לי משהו מאוד רציני, ופתאום זה שוכב על הרצפה, עם חלודה, בלי רגליים, זאת אומרת, שוכב, בלי דורגל, בלי שום דבר. האכזבה שלי הייתה כל כך גדולה, וזהו, זה כנראה החיים. זו תופעה שנתקלנו בה, גם כשנכנסנו למשל לבית של סבא וסבתא, ואמרנו, פעם היה נראה לנו הרבה יותר גדול, עכשיו זה קטן. כי בעיניים של ילד, זה תופעה מאוד ידועה. הכל התגמל. כן, מפני שאתה קטן, זה נראה לך ענק. הפרופורציות לגודל שלך. זה נראה לך ענק, וזהו, זה לגבי הבזע. רצית להגיד משהו לגבי... לגבי הר הצופים. אני שירתי בשנלר. שירות החובה שלי היה בשנלר. שירתי בסדנה. והטיפול במשוריינים שהעלו את החיילים שלנו אחת לשבועיים. להר הצופים, הייתה, השני המשוריינים היו נכנסים לסדנה כדי לטפל, לתת את הטיפול שלהם, וחלילה אם זה היה נתקע בדרך, כתוצאה מאיזושהי תקלה. לכן עבדו על זה בצורה מאוד מאוד יסודית. למשוריינים האלה היו דפנות כפולות, שאיש מאנשי האום, או ודאי ירדנים, לא יכלו לתאר לעצמם. היו מביאים את השוריינים האלה, היו מפרקים את הצפנות, וכל פעם היו מגניבים חלקים או כלי נשק או תחמושת שאסור היה להעביר להר, היו מעבירים את זה דרך בתוך הצפנות האלה. אומרים שבסך הכל אפשר היה להעביר שם, בסך הכל אחרי שפרקו את הכל, העבירו לשם גם ג'יפ טולר, ואני מצטט ממה שהיה כתוב עוד, כי לא ראו את זה כולם. עכשיו, איך היו עושים את זה? היו מגיעים להר, כשהם מגיעים להר, השיירה מגיעה לשם, היו לוקחים את משקפי האום שליוו אותם כל הדרך, משקים אותם טוב טוב, בוויסקי טוב, בדברים מזינים וטובים, ובינתיים, תוך כדי השתייה והאכילה שלהם והסביעה שלהם, היו מפרקים את כל הציוד שהביאו מירושלים לכיוון הר הצופים. ועד שהיו מסיים לפרוק את הכל, אז הם היו חוזרים כשהאומניקים לא היו שואלים שום דבר. על הר הצופים, גם לי יש מה לספר. דרך אגב, גם שמואל, הדוד שלנו, שמואל סגל, גם הוא היה פעם על ההר. על ההר.
והוא עשה להם שם דברים טובים. שמואל, מה עשית שם? הוא אומר, עשה להם דברים טובים. כן. כמו שהחבקה, נכון, חבקה, הסבתא, נכון, עפתה שם דברים טובים, אני עפיתי, כן, להם גם כן, כן, דברים טובים. שאלתי אותו, נו, ולא מפחיד שם היה להיות, הייתי אז בן 6, בן 7, הוא אומר, כל חתול שם נראה כמו כלב. כן. הגודל, זה היה התיאור שלו. כן, בוא תכוון את זה רגע עליי, אני. איפה ללחוץ? לא צריך ללחוץ שום דבר, רק תכוון עליי. אני זוכר שנה אחת בליל יום העצמאות, אז אני ראיתי על יד סולל בונה, אם אתם זוכרים, בפינת ירמיהו, שם גם איפה שדודה איתה הייתה עובדת שם, כן, בסולל בונה. יחד מכון מורקים זו. נכון, אנחנו גרנו ממש כמה, נכון, כמה מטר מזה, וכל יום שהייתי הולך לבית ספר, הייתי עובר משם, היא הייתה מגיעה לעבודה, ואני הייתי הולך לבית ספר, היינו נפגשים כמעט כל בוקר. מעניין. כן, אני זוכר עד היום. הרי יש לי בת שנקראת על שמה. נעמה איתה. כן. בכל אופן, שמה בליל יום עצמאות, אני רואה מסעית ועליה משהו ענק, ענק, דוד ענק כזה, וזה היה פרוג'קטור של חיל הים. ובגלל ליל עצמאות, הם העירו זרקו, נכון, ישר, נכון, להר הצופים. נכון. וראינו את זה כמו היום. נכון. אז זה סיפור אחד על הר, נכון, הצופים. כל שנה הם עשו את זה. כן. כן. אז אני הייתי רואה את זה שם על יד הבית. וסיפור שני, יש חבר אצלנו ביישוב, הוא עכשיו בן 80 וחצי, והוא סיפר שהוא היה בהר הצופים שם לפעמים, והיה להם חבר אחד, שהוא היה מתפלח בלילה, הולך ברגל, עובר את הגבול, הולך לבית שלו בבית הקרן וחוזר לפנות בוקר, לא, ולא תפסו אותו ברגל. לא. הוא אמר את השם שלו, אני לא זוכר. אבל זה הסיפור. אני היה. רוצה לומר לכם, היות והגענו לדברים האלה, בשירות של יישוב פעם בשנלר, היו גם אנשי שבק, שהיו שוב פעם באים אליהם עם כלי הרכב והכל, והבחנו בין הדברים שלהם, שהם היו עוברים, מעבירים חומרים, כל מיני חומרים, להר הצופים בלילות בעזרת חמורים. כלומר, הם התחפשו, הם בעצם היו המסתערבים הראשונים. ומשם, דרך כל ודי, דרך שייח' ג'ראח, על גבי חמורים, היו הולכים הלוך ושוב. תחזיק את זה עוד פעם מולי. אבל שוב, בשביל הדור הצעיר, בכלל צריך להסביר את הרקע, מה זה נקרא שהר הצופים, מה קרה. כי בסוף מלחמת השחרור, כשהיה שביתת נשק, אז הוחלט איפה הגבולות. הייתה, נשארה מובלעת. לנו ולירדן, והר הצופים נשאר מובלעת שלנו. נכון. והיו חייבים לעבור דרך השטח הירדני, אז היה הסדר שנתנו לעבור בשיירות, ואז היה צריך גם רק שוטרים ולא חיילים, וכל הסיפור. אז החבר'ה היו עולים לשם לתקופה מסוימת, כל הזמן רק לשבועיים. שבועיים, כל שבועיים היו מתחלפים. משהו שאני זוכר טוב, מהגג של בית סתברי, ראינו את כל מה שקרה עם השיירה של הרופאים שעלתה להדסה והותקפה. נדמה לי ש73 רופאים, אנשי אחיות, אחיות, נהרגו שם. אנחנו ראינו את השריפה הזאת שפרצה במכוניות, הכל מגג הבניין בבית סתברי. אבל זה היה עוד לפני סוף המלחמה, נכון? זה היה תוך המלחמה. כן, בתוך המלחמה. בתוך המלחמה, לפני. כן, כן, כן. זהו, כל זה ראינו. אני יכול לספר משהו קשה מאוד, גם באחת מהזיכרונות הקשים שהיו לי מהמלחמה. היינו בבית סתברי, וערב אחד הופיעו כמה עשרות אנשי פלמ"ח, והתארגנו ממש לפני בית סתברי, ברחוב. הם התארגנו לתקוף את שייח' ג'ראח, לכבוש את שייח' ג'ראח. והרבה משפחות, כמו שאמרתי קודם, לא גרו שם, אבל אלה שכן גרו, הורידו להם מה שהיה בבית, קצת ביסקוויטים ותה, זה מה שאפשר. אני זוכר את החבר'ה הצעירים האלה, שרים, שמחים. היו קיבוצניקים, מושבניקים. פלמחניקים, כן, כן. וזהו, בלילה הם יצאו לתקיפה של שייח' ג'ראח, ובבוקר החזירו כמעט את כולם הרוגים. ואני לא אשכח, את הגופות העמיסו על טנדרים קטנים, אחד על השני. ותמונה קשה מאוד, אבל שאני, אי אפשר לשכוח את זה, זה לא בורח. אז היית בן 6 בערך. הייתי בן 6, 6.5 הייתי כבר, 6.5, כן. אפילו אולי קרוב ל7. קשה לשכוח דבר כזה, חבר'ה כל כך צעירים, שמחים, עניזים.
חוזרים, וככה מושכים אותם ידיים ורגליים, שמים אותם בתוך טנדרים קטנים, לא היו אפילו אמבולנסים אז. זהו, זה המזכרות הלא נעימות משם. החנות של וייסוויש הייתה שם דבר במאה שערים, מה זאת אומרת? לא שהוא מכר שם הרבה דברים. תגיד גם את השם הפרטי, לייבלה. לייבלה וייסוויש. הוא מכר עיתונים מעריב, ידיעות חירות. גם הבוקר. גם הבוקר, יכול להיות, כן. דבר אני מתאר לעצמי שהוא לא מכר שם. אבל מה שהיה מיוחד שם, שמי שרצה לשמוע איזה קטע בחזנות, היה בא לשם, נותן חמישה גרוש, ושני גרוש, אני לא יודע, לא זוכר כמה, ושומע קטע. מהפטיפון. מהפטיפון, כן, הגדול, ודאי. והיו שם חבר'ה חובבי חזנות שהיו באים, הוא היה מתפרנס מזה, אני חושב. נו, אז תוך כדי גם לוקחים איזה עד סיגר. הוא היה מוכר סיגריה בודדת. לא היו חייבים לקנות קופסה. וזהו, זה וייסוויש. הם היו מוכרים שם גם עוד כמה סוגים של סיגריות, בין השאר, מטוסיאן או אסקוט, ושמואל ואהרון, או אהרון, היו שולחים אותי מדי פעם, יודלה, לך תביא לנו סיגריות מטוסיאן. והייתי יורד, והם היו נהנים. גם הזיידה, דרך אגב, היה מעשן. או, הרבה. כן, הרבה. הרבה הוא ישן. כן. אבל לא בבית. כן, אחר כך אמרו כאילו שזה הרס אותו. כן, לא, הוא היה מעשן בחוץ, ליד החלון שפונה לרחוב. שם היה אוויר, שם הוא היה מעשן. זהו, תראה, יש עוד הרבה מאוד בעצם מה לדבר. כוון עליי רק רגע. אם אנחנו מזכירים את הזיידה, אז אני רוצה להגיד סיפור שהוא סיפר לי אישית. כי הזיידה היה חבר בחברה קדישה של ירושלים. נכון. ועל ידי זה קיבלנו קצת פרוטקציות לצערנו כשקרה דברים שם בהר המנוחות. אבל הוא סיפר שזה היה, הם היו בעיר העתיקה, וכשהיו יוצאים בלילה ללוויות, כי בירושלים לא מלינים את המת, אז לפעמים הערבים היו מתנקלים, והיו זורקים אבנים והיו מפריעים ללוויות. אז הוא סיפר שפעם אחת הם החליטו שהם עושים לזה סוף. לקחו בריון אחד שלהם, הלבישו אותו תחריכים, שמו אותו על האלונקה, הוא חי וקיים, והולכים איתו. וברגע שהערבים התחילו עם האבנים, שמו אותו על הכביש והתחילו לברוח. ואז לאט לאט הוא פתאום קם ככה, מאיים עליהם צ'י, ומאז נגמר. ועוד דבר הוא סיפר לי פעם, שהם פעם פתחו קבר בשביל האוויר, להעביר מישהו גופה, ומצאו על היד שלו ככה כרוך נחש, כאילו הרצועות של תפילין. יכול להיות שהבן אדם הזה לא הניח תפילין בחיים, מצאו ככה בקר. זה אני זוכר, הוא סיפר לי. אמר שהוא ראה בעיניים. זהו. אני רק יודע שהוא סיפר פעם, איך... אז איזה סיפר, איך הוא סגר חנות, היו צריכים להוביל מת בשלג. להר הזיתים, והוא סגר את החנות ולקחו אותו ככה, והיו כמה חבר'ה שם שהתנדבו להוציא, וזה מרחק די גדול. ברגל. אני מדבר ברגל, ודאי. ממאה שערים להר הזיתים בשלג, ללכת זה מרחק גדול מאוד, ככה הם התחלפו, אבל זה מה שהם עשו, כי זה היה, מה זה חברה קדישה? זה חסד של אמת. חסד של אמת, נכון. בשביל זה הוא היה קיים, יפה מאוד, כן. נו. יש עוד הרבה סיפורים. אז נסיים בטוב, אמרנו חסד של אמת, שיהיה כבר אמת, שכבר הכל יתהפך לטובה. הרי אין סוף בעצם מה שאפשר לספר. שהכל יתהפך לטובה, שנזכה לגאולה השלמה, כערף עין, במיוחד. אמן. וזהו. אין לי רצון. אמן, זהו. יופי. יודע, אתה זוכר את הקבוצות שהיו שם? קבוצה נגד קבוצה? אתה לא זוכר. של כדורגל? זיקה, איזה קבוצות? היו שתי קבוצות שם. של כדורגל או מה? לא, שאחד נגד השני. קבוצות, יו, בטח. התארגלויות. אחד היה דני מרני. כן. שהאביב היה מפקח במשרד החינוך, ולימים הוא שינה את שמו לדן עומר.
דן עומר, שהיה כותב בעיתון מדי פעם. היה משורר גם. והוא היה איש ש... הוא היה גר ליד דוקטור, פרופסור טרוי, האורתופד. והבן של פרופסור טרוי, שהיה אורתופד ידוע, יורם טרוי. כן, נכון. יורם, הוא נפטר בדמי ימיו, הוא היה חולה לב. דרך אגב, גם דני מרני נפטר בגיל צעיר. בגיל 40 אולי, כן, כן. באמת כיף לב. ואלה, כל אחד ארגן קבוצה משלו, אתה לא זוכר, אתה עוד היית קטן. לא. מה זאת אומרת, זה הייתה מלחמה באבנים? אני זוכר את עץ התות, ליד פרופסור טרוי, שהעץ הזה היה עץ מיוחד. נכון. כי בצד הדרומי שלו היה פרי, היו תותים ירוקים, ובצד על אותו עץ, ובצד הדרומי שלו, של אותו עץ, היו תותים אדומים, בטעם יוצא מן הכלל. אני לא יודע איך הרכיבו את זה, על עץ אחד אז, פעם, שני סוגים של... גם הלבנים הירוקים היו די טעימים. כן. יכולות לבית דוד. טוב. יופי. שוקולך.